טוב, אם אומרים ודניאל אומרים, וכחול אומרים בטוח. אם אמרתם, אז בסדר, אני סומך עליכם, זה כחול וצהוב ואדום. בסדר, לא טעיתי? אתם יכולים לראות אותם, אבל פשוט להסתכל, תודה לך פה. בואי תבוא לפני פי לזוג, וקודם כל, אמרנו לכם שכולנו זה גלגל החברים, אז בואו נפתח את זה שכולם ידעו שזה גלגל. ברגע שאני פותח את זה, אתם יכולים, מה קרה מעלה? מה יש פה? מה זה פה? אומרים! מצחיק, מה אתה נכנס למטה? אתה תעמוד לי, אז אני הולך את זה. ולא לזה שתקרא את זה בקצרה. אני התכוונתי לפתוח את זה. ברגע שאני פותח את זה, אתם יכולים... מה יש פה? מה? מה אתם עושים בשבילכם? מה אתם עושים? חביבי? זה לא משחק. אוקיי, תשכח. יופי, לא היה פרצופים. זה לא במשחק, מתחיל אותו פשוט מאוד. אומרים, אתה המלך, אתה המלך, דניאל את החבר שלו פה תעמוד אחריו. דניאל ואומרים, ואני שאיתם, דניאל מהלך בתוך הגלגל, אסור לנו לצאת ואסור לנו לפות. ויאללה, תקלו. אז אני רק תקלו, אני תקלו ללכת על זה. דניאל לא להתחזק, את יופי. מעולה, אתם רואים? לאט, ביחד לעצור, להסתובב, עכשיו אני ראשון. דניאל, אתה שני במובט האחרון. דניאל, בוא אחריי. דניאל, בוא אחריי, יופי. זה רבים, כאילו. דניאל, תתקדמו. עומרי, מה זה כוכבים? בואי הנה, אחריי, עומרי. דניאל, בוא אחריי. יאללה. עומרי צודק, אני לא חושבת, תגידי לגמרי.